את אומרת התחילה בעיה ברגל השנייה, מה את רוצה? כן, אין לי אצבעות שם. אז איך? אז למה את אומרת? אז לא? לא? את יודעת, כי הבן אדם שהוא לא אוכל כל היום ולא אוכל כלום, הוא רעב. למה את לא אוכלת כל היום? כי אני לא אוהבת אוכל של כל אחד, ואני לא אוהבת, אני אוהבת אוכל של... את מדברת פה על המלון או שבבית גם את לא אוכלת כל היום? גם, אז בבית אני אוהבת מה שאני מכינה, מרק צח, וכל מיני דברים כאלה. את המרקים שלי אני אוהבת. את יכולה למצוא פה משהו שאת אוהבת? אולי רק סלט חסה אני אוכלת. בטח, אני תכף עולה לחדר אוכל, אני רוצה לצלם פה את הכל. להבין מה מתמודדים, אני רוצה להבין. אני אוכלת רק, אני קודם כל צמחונית. ואני אוכלת רק חסה עכשיו, חסה עם הרוטב קצת, ולימון הרבה, אני מתה עליו. מה עם, אבל יש פה, מגישים פה דגים? מגישים דגים, לפעמים שיש דגים וזה, אז אני אוכלת. לא כל יום יש דגים? כל יום דגים, אני לא אוהבת את הבינים שלהם, אני לא אוהבת את הטעם. אני בעייתית, אני מפונקת. את לא בעייתית, לא מפונקת. מותר לך לרצות דברים מסוימים, אבל את צריכה גם ללמוד להסתגל למצב. במצב כרגע שאת פה ואת לא יודעת כמה זמן. נכון. ואת צריכה להתחיל לאכול ולהתרגל לדברים שמתאימים, אבל פה בחדר אוכל, אבל שמתאימים לך. לא להתחיל לחפש עכשיו קרקרים או דברים שיעשו לך חשק, לא. פה אין קרקרים. את צריכה ללכת לחדר אוכל, לעשות סיבוב ולהגיד מה שלי, מה לא שלי, קודם כל. אם יש עכשיו, לא יודעת מה, איזשהו מאכל ש... יעני שניצל תירס. לא שלי. לא שלי, אבל בלשון המעטה. ממש, ממש לא שלי. לא כשר, לא כשר, אוקיי? את אוכלת גם כשר? בטח. לא כשר. שניצל תירס לא כשר. אוקיי? שניצל תירס לא כשר. קרקרים או פריחיות אורז לא כשר. אוקיי? את צריכה ללכת, להסתכל קודם כל מה מותר לך. תדמייני עכשיו שאת נכנסת לחדר אוכל, ויש דברים בחדר אוכל שחלק כשר וחלק לא. נגיד, הגעת למלון שלא הכל כשר. כי אנחנו שואלים. אז את גם שואלת. מה פרווה, מה זה. בדיוק, אז את שואלת, לא סומכת, את שואלת. אמא שלי שואלת אם זה גם בד"ץ, אם זה זה. בבקשה, נכון. אז אותו דבר. סליחה, אנחנו רוצים לשאול. אז אותו דבר לגבי פחמימות. את באה לשניצל תירס, יש בו תירס, מפוצץ סוכר, יש בו פירורי לחם, מפוצץ סוכר, ומה יש ביניהם? זה עיסה של קמח ומפוצץ סוכר, אוקיי? לא כשר. כן, זה חומרים שומרים. לא כשר. אז אני מעדיפה להיות. מבחינתך, למה אני אומרת לא כשר? כי זה משהו שיותר קל לך לקלוט מאסור לי כי אני סוכרתית, אוקיי? לא כשר. לא כשר, לא כשר, את לא תדעי תתווכחי. נכון? אז בוא נגיד אם אני אוהבת את הדג שם, אני לוקחת חתיכת דג ככה, בקטנה, וזה סלט ליד זה וזהו. זה מה שאני אוכלת. אבל את צריכה, אבל מצד שני, את צריכה ללמוד, להיכנס לחדר אוכל, ועזבי, מפונקת זה אוהבת, לא אוהבת, מה מתאים לי? מה מתאים לי? את רוצה בסופו של דבר, את לא יודעת כמה זמן שערי פה, את רוצה להיות כמה שאפשר בריאה, את לא רוצה להחמיר את המצב, אוקיי? את רוצה להישאר מאוזנת, כמה שיותר בריאה למצבך, נכון? נכון. אוקיי? אז את לא יכולה עכשיו לבוא ולהגיד לי, לא בא לי, אני מפונקת, לא. כי את לא יודעת כמה זמן תהיי פה, ואם תהיי פה עכשיו חס וחלילה, לא עלינו חצי שנה. אז מה? תראי, צריך להתרגל, אבל... את צריכה להיכנס לחדר אוכל, את צריכה לראות קודם כל מה שלך, מה מותר לך, מה מתאים לך, לא מותר, כי מותר לך הכל, אבל מה מתאים לך כדי שלא תעשי נזק לגוף שלך. את רוצה להישאר כמה שאפשר בריאה, את רוצה להישאר מאוזנת ולחזור הביתה, לא במצב יותר גרוע ממה שבאת, אוקיי? אז את באה לחדר אוכל, מוצאת מה מתאים לך קודם כל, ממה שמתאים לך, את לא מתחילה עכשיו אוהבת, לא אוהבת, את אוכלת דברים שישאירו אותך מאוזנת, לא רעבה, כדי שלא תבואי לחדר ותאכלי קרקרים. אוקיי? את חייבת להשקיע יותר, כי בהתחלה זה עבודה, אבל הנה, היא כבר לא באה למתוק. היא כבר לא באה לה. למה? זה הרגל, כי בהתחלה זה קשה, אבל בסוף מפתחים הרגל לכל דבר, מתרגלים להכל. אנחנו כאלה, אנחנו מתרגלים להכל. וזה לא שאסור, עוד פעם, יש קרקרים שמותאמים לתזונה. יש לך, את יכולה לקנות משהו, כל מיני דברים, פשטן קמחים שמתאימים לך. אז כשיהיה לך הזדמנות, תעשי משלוח או תקני, אבל אם אין לך, זה לא אופציה לאכול משהו שלא מתאים לך. אוקיי? זה לא טוב, אז כרגע אין לה, אז אני אוכל את זה, לא. את לא יכולה. אני לא באתי אתן ברגע. זה לא אופציה. אמרתי, אני לא רוצה לנסוע לבד. ממש לא. זה לא אופציה, את רוצה לשמור על הרגל שנשארה. נכון. אז זה לא אופציה. זה מה שחסר לי. אז זה לא אופציה. רוצה לשמור אז בשביל קרקר?